הפועל אילת שרוצה לשמר את המקום השישי עם ניצחון כאן, והפועל ירושלים שנמצאת כרגע במקום השני רוצה לשמר את המומנטום. אל דונטה סמית, כדור הולך פנימה לאליהו, תנועה מצוינת של אליהו, מוציא לאלפרין, והנה הנקודות הראשונות של אלפרין, 3 לשעה ראשונה במשחק. אוספרין מספר 15, כדור הולך עכשיו ופנימה, איזה יופי של סל ועבירה של פלמר. הנה קדיר, יפה, איזה פעולה יפה של קדיר, סל ועבירה, איזה תנועה יפה של קדיר. שלוש על אחד עכשיו. כן, וקדיר יעשה בזה נקודות. במקום שדונטה סמית ימסור את הכדור, הוא יקפיץ משהו כמו חצי מגרש. איזה מהלך מצוין, גפני נכנס בדונטה סמית עם 5 נקודות. אילת עם אזורית וירושלים מניעה כדור, אף אחד לא מחזיק את הכדור יותר מחצי שנייה. הולכים לדונטה סמית פנימה, על עמית צמחון. אוי, איזה יופי, והנה הנקודות של קיצ'ן מהסיס של דונטה סמית. קבוצת ההגנה חייבת להיות כל הזמן מרוכזת. אדם אריאל בא לקבל, אבל הכדור הולך לברטימור. והנה השלשה של ברטימור. עוד אסיסט לדונטה סמית. דונטה סמית, ברטימור מבקש אבל לא מקבל. איזה בלגן. איזה בלגן במשחק באמת, שמחון זורק וקולע. הצבע, זה לא שמחון, שמחון פשוט נע עם הכדור כמו שהוא צריך לעשות. הנה קדיר עכשיו לברקוביץ', הכדור חוזר של אילת, הנה עכשיו בסופו של דבר. אין שום סיבה בעולם שאילת ככה ישלטו בריבה התקפה. איזה יופי, קדיר, כמה פרגון, כמה פרגון. הנה ווייט הולך, אוי זה מהלך יפה, איזה יופי. למה היה חילוף? תראה, משאירים את הפיק ניסים, ליאור וליאור עם עוד אסיסט. ומקי עם השלושה הזאת, מקי עם 7 נקודות, דונטה רץ ורץ ורץ והולך קדימה ועושה את הנקודות. במהלך דונטה סמית עצבני אופייני. אוקיי, כדור של אילת בסופו של דבר, דקה 29. הנה ווייט, לוקח את הזריקה, וואלה עושה את הסל, סל 3 שלו. שוב ווייט. בורח מהשמירה, מנסה לברוח מהשמירה הכפולה, הולך חזק מאוד פנימה בכדור חוזר של הפועל ירושלים. תראה, כדור היה אצל יותם ביד. הנה אלפרין לשלוש. וואו, וואו, וואו. איזה נאיביות של שמחון. עכשיו באלפרין. עוד פעם הולכים ליאור אליהו על פלמר, ועוד פעם זה נגמר בסל. ופלמר, אני שומע כל מיני לחשושים. על הפרקט, עכשיו דונטה סמית, ואליהו, אליהו ב-18 נקודות, פשוט מצוין. חצי. אמור להיות חצי, אבל הנה קדיר. ישווה את המשחק לשוויון 69, 5 דקות 49. הנה אלפרין הולך לדונטה סמית. עכשיו הכל ילך שם. אל אליהו, עוד 2 של אליהו, אליהו 20, קדיר 17, שני ישראלים שמובילים את המשחק הזה. אין הרבה זמן, אין הרבה זמן. מיקי עולה חזק פנימה. וואו. משה, בדרך כלל, זה מה שמרגיזים אותו, זה מה שקורה. זה מה שצריך לעשות.